זמן חיכיתי לזה. אני קצת חושש מזה שאני הולך לטייל לבד במדינות זרות, אבל בשביל זה המסע הזה. אבל וכמו בכל מסע, יש גם רגעים קצת פחות צפויים. זה החדר, אני כבר נעול פה יום שלם בבוליביה בשדה תעופה. לא כיף. אנחנו באמצע הטיפוס של ההר. עכשיו אני מנסה להגיע. אני גמור, אני חייב להגיע לפסגה. אחרי 9 שעות נסיעה בשטח, הצלחתי להגיע לרמה קרנה. ברור, מה שאני עושה זה מסוכן, או לא? לא, אני קבלתי עם עוד רגל. מרגיש שהוא תפס אותי. אנחנו עכשיו באמצע שום מקום. נוסעים פה בערים אולי 17 מיליון שעות. אין לי מילה אחרת לתאר את זה חוץ מעונש. יש משהו שלא מספרים לכם בדרום אמריקה. לפעמים אפשר להגיע לפסגה ולא רואים כלום. לטייל לבד יכול להיות קשה לפעמים. אבל מה שהבנתי לאורך המסע הזה, שזה לא משנה המקומות המטורפים שהגעתי אליהם, מה שעשה את החוויה באמת, זה האנשים. לגמרי היה שווה לעצור את החיים בשביל המסע הזה. ואם אתם שואלים למה, זה כי... Everyone is gonna die and no one is gonna remember you, so... Fuck it. Thank you and enjoy your flight.